אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, על הדוכן הזה לפני 28 שנים עמד ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה, ואמר: אני מבקש שכולנו, כל יושבי הבית הזה, יזכרו, העם לא משרת אותנו, אנחנו משרתים את העם. ראשי הממשלה שלנו, נתניהו וגנץ, שכחו את האמירה ואת הדבר הכל כך פשוט הזה. אנחנו פה בשביל לשרת את העם. העם הוא לא צעצוע בשביל הצרכים הפרטיים שלנו. מעולם בתולדות מדינת ישראל, מקום המדינה ועד ימינו אלה, מעולם לא הייתה ממשלה כל כך אגואיסטית, כל כך כושלת, כל כך מסוכסכת, שכל כך לא אכפת לה מהעם. ברגעים האלה, בבית חולים במרכז הארץ, יש סבתא בשנות ה-80 לחייה, שנאבקת על חייה. היא מאושפזת במחלקת הקורונה, והיא חולת קורונה, והיא נושמת את נשימותיה האחרונות, ובנה לא יכול להיות לצידה. הוא בבית, אבל הוא לא רק מאבד את אמו, בשנה האחרונה הוא גם איבד את מקום העבודה שלו. והוא בחרדה. הוא בחרדה כי הוא לא יודע איך המשפחה שלו תשרוד כלכלית. הוא יודע שדמי אבטלה וחל"ת לא יהיו לנצח, אין קסמים כאלה. עכשיו תדמיינו שהאיש הזה מסתכל למעלה, למנהיגי ישראל, והוא מצפה מהם למזור, לפתרונות, למילה טובה. אז הוא מסתכל לנתניהו, ונתניהו אומר לו: תשמע, איך עקצתי אתמול את בני גנץ, צייצתי שהוא חי בסרט. ואז הוא מסתכל לבני גנץ, וגנץ אומר לו: אני עקצתי את נתניהו עוד יותר, אמרתי לו שהוא חי בסרט. האיש הזה, מה הוא זקוק? הוא זקוק לפרנסה, הוא זקוק לבריאות, הוא זקוק לכבוד עצמי. אני אומר את זה לנתניהו ולגנץ: פרנסה, בריאות, כבוד עצמי, זה מה שהוא צריך. וברגע הכי קשה הזה הוא מסתכל ושומע איך אחד עוקץ את השני שהוא חי בסרט. אז נכון, מר נתניהו, אנחנו חיים בסרט, בסרט בלהות שאתה הובלת אותנו לתוכו. סרט בלהות שבאמצע מלחמת הקורונה המנהיגות פשוט לא אכפת לה. היא לא רואה אותנו ממטר. מתעסקים עכשיו יומם ולילה, כבר שבועות, בתפירת תפקידים, באיזה קומבינה להחייאת הממשלה, כדי שיהיה אקזיט שיתאים בדיוק ללוז, כדי שתהיה תמונת יציאה טובה לנתניהו כפי שפורסם. אתם נורמלים? המדינה ואזרחי ישראל הם לא אביזר, הם לא צעצוע שלכם. לממשלה הזאת לא מגיע עוד שבועיים, ולא עוד יומיים, ולא עוד שתי דקות. את הממשלה הזאת ואת ראשה לא צריך להאריך, צריך להחליף. ואנחנו בעזרת השם נחליף אותה. לכן סיעת ימינה פה אחד תצביע נגד
ההחייאה המלאכותית לממשלה הרעה הזאת. ובאותה הזדמנות, מכיוון שבקצב של כל חצי שעה אני מקבל פנייה כזאת או אחרת, בוא נוציא את האלה, נכניס אתכם, תקבלו איזה שרים שאתם רוצים. אנחנו לא נצטרף דקה אחת לממשלה הזאת, כי צריך להחליף אתכם, לא להאריך אתכם. ונקודה אחרונה, הרבה אחרי שהקורונה תיעלם, הבעיה העמוקה יותר תזדקק לפתרון, שהעם איבד את האמון לא רק בממשלה, זה מזמן, אבל גם במדינה. לא מאמינים במוסדות המדינה, כי אתם ואתה ראש הממשלה אמור לייצג את הממלכתיות, את מוסדות המדינה. ואתם לא מדברים דברי אמת, אתם אומרים דברים שפשוט אינם נכונים. רק מהימים האחרונים, עובדות, ראש הממשלה צייץ בטוויטר שלו, המדיניות הכלכלית הנכונה שלנו מביאה הישגים גדולים שמאפשרים לנו לסייע לאזרחי ישראל, עם ציטוט מהלמ"ס על צמיחה ברבעון השלישי של 38%. 38% צמיחה, ראש הממשלה של ישראל. ואני מסתכל החוצה ואומר, רגע, אולי נופל כסף מהשמיים. 38%, וזה לא איזה צייצן סוג ד', זה ראש ממשלת ישראל. פתחתי את הנתונים, ומה גיליתי? שזה ביחס לרבעון הקודם והקודם, שבשניהם הכלכלה צנחה ב-38%. כלומר, זה כאילו אני אבוא למישהו, אני אחתוך את המשכורת שלו ב-40%, ואז אני אחזיר לו חלק, ואני אגיד, תראה איזה נדיב אני. זה פשוט לא אמת. תגידו את האמת, האמת היא קשה, אבל עדיף להגיד את האמת. למדתי את זה כמנכ״ל, כמנפי, אתם גם יודעים את זה. לשקר לעם ישראל זאת לא הדרך. עוד דבר, מנופפים בלי הרף, כאילו מדינת ישראל היא מהטובות בעולם מבחינת תמותה פר נפש. כאילו אצלנו מתים הרבה פחות מרוב העולם. חברים, זה לא נכון, זה שקר. לפחות נדע את האמת. האמת היא שבישראל מתו 338 אנשים פר מיליון, ויש בערך 160 מדינות או 163 מדינות עם הרבה פחות אנשים שמתו פר מיליון. פרגוואי, דנמרק, אסטוניה, הודו, פינלנד, נורווגיה, אורוגוואי, יפן 23 לעומת 338, אוסטרליה 35, קפריסין, שכנה שלנו, עם 75, כמעט חמישית מאצלנו. למה לשקר? תגידו את האמת. מספרים גם, תראו מה קורה בגרמניה, תראו, חברים, בגרמניה יש 120 כניסות יבשתיות לגרמניה. הם בתוך איזה גוש אירופאי שמחייב נסיעה. לנו יש כניסה אחת, אנחנו מדינת אי, כמו קפריסין, כמו ניו זילנד, כמו טיואן, כמו אוסטרליה, כמו סינגפור. יכולנו להיות הכי טובים בעולם. אז במקום לעשות תרגילי יחצנות, ובמקום לספר יומם ולילה איזה גבורה, כמעט גבורה כמו במבצע ששת הימים, במלחמת ששת הימים, כמה אנחנו טובים וכל העולם עולה אלינו לרגל ללמוד מאיתנו, אנחנו יכולים הרבה יותר טוב. הממשלה הזאת, אני באמת מבקש, מפציר בכל חברי הכנסת, גם בקואליציה, גם באופוזיציה, אל תיתנו יד, אל תחיו אפילו דקה אחת את הממשלה הנוראה הזאת, כי אנחנו צריכים להתחיל דרך חדשה. תודה רבה.